איך בנים צריכים להבין בנות? אני מלבוש. סכנה. לא משנה כמה בגדים יש לו לדעתך, תסכים עם מה שהיא אומרת. אור, את מוכנה? עזרה, בקרוב אומר אני לא יודעת מתי ואל תלחיץ אותי. טוב, אז אני אלך לישון שתסיימי תעיר אותי. אבל אני לא יכול, אני הולך למה של חבר. סכנה! אם היא שלחה לך את האימוג'י הזה, זה אומר נעלבתי ואני מרגישה שאתה לא אוהב אותי, אז כדאי לך להזמין אותה למסיבה. אני ממש אשמח שתבוא איתי, אבל לקחת אותך בשבע. תראה איזה יפה פה. הכוונה היא, תעשה לי פה תמונות. רוצה שאני אעשה קצת תמונות? כן. איזה טעם אתה רוצה, שוקולד או וניל? אל תבחר. אם היא אומרת איזה אתה רוצה, זה אומר שגם היא רוצה לנסות את שניהם. למה שלא ניקח את שתיהם? נאכל חצי חצי. כן? כן?